הסיפור אני לא ארצה, שיהיה ברור. אף אחד לא ארצה. הוא לא סרט מטכ"ל, לא אף אחד, איפה אני לא ארצה. רוני באמת לא יצא, לא עזב את הבסטה כבר שנים. כשכבר החליט לצאת, מיואש, זה היה כדי להיפרד. אני השם שלי רוני קטיקה. אני מייצר. אתמול הסתובב בין הדוכנים בטיילת באילת שהפכו כבר מזמן לסמל של העיר. נפרד בנשיקות וחיבוקים מהחברים. בעלי הדוכנים שרואים אותו יותר מאשר את המשפחה שלהם. איפה תלך רוני? לא יהיה פה. איפה תלך? אחר כך נכנס לים ממש מול הבסטה שהייתה כל עולמו. בלילה נמשתה גופתו מהמים על חופה של הטיילת. לקחת בן אדם שלא במעוטי יכולת, בתחתית של התחתית, באמת בתחתית של התחתית, ולבוא ולזרוק אותו. יש כאן לזרוק אותו לים. אדוני יושיע המלך יעננו ביום קוראנו, אמן. אחרי מאבק ארוך שעוד לא הסתיים נגד סגירת הבסטות שלהם, הבוקר התחלפו קולות המחאה בקולות הבכי והאלם. רוני, מספרים החברים, היה במצב נפשי קשה מאוד. על פי כל הסימנים שם קץ לחייו, לא יכול היה לסבול את העובדה שמישהו ייקח לו את המקום שאכל וישן בו, את ארבע קורות הפח המחלידות שהיו כל עולמו. אנשים שוכחים, הפחון הזה היה הבית שלו, בין אם הוא מכוער או יפה או אסתטי או מפגע בטיחותי. את מי זה מעניין? זה היה הבית שלו, זה היה הפרנסה שלו, זה היה הכל. מדאגתי לו, ועזרתי לו, והבאתי לו, ונתתי לו, וכפר רוני, יהיה בסדר, יהיה בסדר. ביום הזה הם היו כולם בשבילו, סגרו את הבסטות, הדליקו נרות ודיברו על רוני. רוני קליקלק, שגם סגר את הבסטה שלו, ללא הודעה מוקדמת, ללא מכירת חיסול, הפעם, לתמיד. Oh,